גאולתן של ישראל בתחילה כמעה כמעה כל שהיא הולכת היא הולכת ורבה גאולתן של ישראל בתחילה כמעה כמעה כל שהיא הולכת היא הולכת ורבה ככה אומרים חכמים הקדושים כולנו כמו דגים בים ולא יודעים מתי הדייג איך אומרים יוריד את הרשת ויתפוס אז אנחנו צריכים להיות יותר רציניות, לא חס וחלילה להיות בעצבות עד הרבה. אני מאוד מאוד שמח שאתם עושות ליל שמחה, וזה גם כן אחד מהחסד, ואמרתי לכם, לא נורא שפעמיים בשבוע, יותר מזה, אתם יודעות שזה לא כל כך קל, סוף כל סוף בעליכם, גם כן צריכים אתכם, אבל פעמיים בשבוע לא נורא, שביום ראשון, בליל ראשון, בליל שלישי, שתבואו ותצחקו ותרקדו. מה לא? מה לא? כמובן שיהיה הכל ברוח יהדות, לא בדיסקוטקט. אבל למה? מה זה כל כך רע? שתתאספו פה ותשאירו, ומה לא? תסגרו את החלונות, תשאירו, שכל אישה תוציא את המרץ שלה, את השיר שלה, עד רבה, תרקדו. ורבינו אומר, לקוט אמרה חלקה לפסים היוד, על ידי הריקודים והמחוז כף, ממתיקים את הדינים, מי יודע אם לא בזכותכם, שתשמחו ותרקדו, נביא את הגאולה, שימתקו את הדינים מעם ישראל. עם ישראל עוברים עכשיו מצבים מאוד מאוד קשים, בזה שאתם תרקדו ותשמחו, רבינו אמר שזה ממתיק דינים. קדוש ברוך הוא יעזור, שיצא מפה מתוק הדינים.